לפני שאני התחלתי ללמוד גיטרה, הייתי ילד פרוע, הייתי מסתכסך עם ההנהלה והייתי עושה כל מיני שטויות. אבל כשהתחלתי ללמוד גיטרה, הריכוז שלי והמשמעת העצמית שלי השתפר, הציונים שלי במתמטיקה השתפרו, התחלתי יותר לאהוב לנגן, לאהוב את המוזיקה, לנגן עם החבר'ה. כשמנגנים גיטרה זה עוזר להפחית את הלחץ שיש עלינו בזמנים הקשים האלה. רוצים לתת לילד שלכם ביטחון עצמי, משמעת, ביטוי עצמי, ריכוז יותר טוב, להפחית את הלחץ, להגביר את הרוגע, לנגן באירועים משפחתיים. אם אתם רוצים לתת לילד שלכם את כל זה, תירשמו לשיעורי גיטרה. 055-683-1917